לשון הרע אסור לספר לא לאמא ולא לאבא, לא לאח ולא לאחות, לא לאישה ולא לבן, לאף אחד. אלא אם כן זה תועלת. מה זה תועלת? החיים יקרים, מי שילמד ללחות לשון הרע בחפץ חיים, עם הבאר מים חיים, שזה תורה בפני עצמה, האמינו לי, לפני שהוא מדבר הוא יפתח ספר. רגע, בוא נראה, מותר לדבר. בוא נראה. כמעט בכל מילה אתה יכול ליפול. אז מה? בשביל מה? אל תספר משבחו של חברך, שאם אתה בתוך שבחו תגיע לדגנותו. אז בוא נדבר על אנשים, מה זה נותן לך? מה ייתן לך ומה יוסיף לך לשון רמייה? העבירות שם הן מפחידות. מה הזוהר כותב על זה? תראו את הקדמה של החפץ חיים בהקדמה שלו. רבותיי, רק לקרוא את הקדמה שלו זה לבכות. מפחיד. מה אני צריך לתפוס את זה במחלוקת? מה לי לספר לאשתי שכאלו, אומרי חושבים, מותר לי לספר לשון הרע לאשתי על הבן שלי. מה, זה הבן שלי. אסור לך לספר לאשתך לשון הרע על הבן שלך. אסור לך לספר לאשתך לשון הרע על הקלה שלך. אסור לך לספר לאשתך לשון הרע על הבת שלך. אסור לך לספר לבת שלך לשון הרע על אשתך. מה אני רוצה לפרוק? אחד יגיד, אני רוצה לפרוק, אני, יש פה סמים, אני הולך לפרוק את זה. סמים, נטף, משחלת, עד בינה. זה תיקוני הקטורת, מה לא טוב? לפרוק. מה זה? כל דבר אפשר לתרץ ולפרוק? אתה יודע, פה יש בר מינן פריצות, יש שם כל מיני, אני הולך קצת להתפרק. יפרקו אותך שם, לא צריך להתפרק פה. אל תדאג, שם כבר יפרקו אותך כמו שצריך. מה זה הפירוקים האלה? לא רק כל דבר, יאללה, מותר, פרק, פירוק. מה זה שטויות האלה? לא, אני חייב עכשיו להירגע, אני... חבר'ה, אפשר להירגע ואפשר להירגע. יש להירגע בדרך מותרת. אני חייב להירגע עכשיו עם איזה כותלי חזיר, אתה יודע, אח שלי, אני אומר לך, זה יביא לי נחת, אני ארגע. מישהו יקבל את זה עכשיו בסכת? תגיד, אתה טומטם. כל אחד, אפילו חינוני צעק עליך. אני אומר לך, אם אני לא אוכל עכשיו איזה צ'יזבורגר, אתה יודע מה, גבינה צהובה ככה נשפכת על הבורגר, ככה, ככה. אני לא נרגע. אתה טומטם, מה אתה, אתה נורמלי, מאיפה באת? תרגע עם סטייק. מה העניין? או שתיקח גבינה מטופו. תעשה לך צ'יזבורגר, מה אתה רוצה ממני? מה אתה מבלבל את המוח? לא לכל דבר אפשר להתיר כי, תשמע, אני לא מסוגל, אני לא יכול, אני חייב להתפרק. יש כאלה חושבים שזה, כשהם רוצים להתפרק, מותר לפרק את כל התורה.